מה כן? שוב, אני אמרתי מה לדעתי צריך לעשות. לדעתי צריך לעשות רישאפל של כל הדבר הזה, ולעשות בנייה מחדש, לעשות תוכנית מרשל, כמו שהיה אחרי מלחמת העולם השנייה באירופה. פשוט מאוד שנאטו ייכנסו בצורה מסודרת, ויעשו תוכנית לשנים קדימה, לבנייה מחדש, וישלטו ברצועה, ברצועה ובגדה. ענת, אפשר שנייה להגיב לזה? בטח. תודה. אני חושב שאנחנו טיפה, איך אומרים באנגלית, jumping the gun. את אמרת נכון מאוד, גנץ הוא נציג האמריקאים פה, אני מזכיר, הוא גם היה נציג צה"ל בוושינגטון. מי שפה באמת calling the shots זה האמריקאים, את זיהית נכון. לא סתם אני עוקב בקפטנות אחר נוסעות המטוסים של הצי, אנחנו יודעים כרגע על 2 שבדרך לפה, אבל תנו לי לגלות לכם, זה לא סוד. יש עוד אחת בים סוף. לא, אין בים סוף נוסף מטוסים. זה מקבלת טילים או משהו. יש, תאמיני לי, אני יודע כל אחת, כל מידע גלוי שיש אני יודע. יש 3 שיצאו מסן דייגו, אחת כבר עברה את הוואי, 2 בדולקות בעקבותיה, הם הפליגו בלי המטוסים שלהם, והאמריקאים הולכים בשלב הבא להביא להם את המטוסים, כי זה הכל בא להם בהפתעה, אז הם קודם כל שלחו את הנושאת מטוסים. עכשיו שנייה, זה לא מה שרציתי להגיד. מה שרציתי להגיד זה שאנחנו כולנו פה מנסים עכשיו לפתור את כל בעיות המזרח התיכון, וחלק מאיתנו, נגיד הגר, מנסה לפתור את הבעיות הכלכליות, עם תוכנית עם נעמה לזימי וכל... אני חושב שאנחנו צריכים להיות נורא ממוקדים. אנחנו צריכים כעת להחליף את ראש הממשלה. זה הדבר היחידי שחשוב עכשיו, לבנות ממשלה שאנחנו יכולים לסמוך עליה. כי כרגע, כמו שאת אמרת, זה לא רק האמריקאים לא סומכים על ראש הממשלה הזה, זה גם עם ישראל וזה גם כל מי שמסביב רואה את החולשה הזאת. ואנחנו לא צריכים לפתור עכשיו את כל הבעיות של העולם, אנחנו צריכים למצוא 4 ח"כים שירימו יד בעד ראש ממשלה אחר. אני אפילו לא יודע מי הוא. מועמד מוסכם שאפשר יהיה להעמיד אותו בראש הממשלה ויהיו 4 ח"כים מהקואליציה, זה לא חייב להיות ליכוד, זה יכול להיות גם חרדים, שיהיו מוכנים להפיל אותו כי הם מבינים כמה שהוא מסוכן. זה בדיוק המקום להעביר את הכדור לאון שיכול להתייחס. לא, אין לי, זה רק הערה. קודם כל, לפני שאתה מוצא 4 ח"כים, קודם כל תשכנע את גנץ. גנץ, ענת זיהתה נכון, גנץ מוכנס לממשלה כחלק, הוא נציג האמריקאים פה, הוא תמיד היה דרך אגב, תמיד היה, מאז שהוא היה נספח צה"ל בוושינגטון. אל תדאג כרגע מגנץ. אתה צריך למצוא את 4 שיהיו מוכנים להצביע בעד אי אמון קונסטרוקטיבי, ואז גם גנץ יצביע בשביל זה. עכשיו, והם יהיו מוכנים, שנייה, והם יהיו מוכנים להצביע ביחד עם אחמד טיבי ואיימן עודה? תקשיב, אני לא יודע, יכול להיות שצריך יותר מ4. יכול להיות. עכשיו, הנקודה היא כזאת שאנחנו לא צריכים ללכת עכשיו לכנסת כמו שהגר הציע, אנחנו צריכים, כן, אני חושב, בכל זאת, לחבק את המשפחות, כי באמת יש, כמו שבאמת ענת אמרה, יש תמיכה בעצם נוכחות, אנחנו לא חייבים לגרור אותם למחאה שלנו, אבל אנחנו בהחלט יכולים לבוא לשם ולהביע הזדהות, ואני הייתי אומר, אם יש מקום שאנחנו יכולים גם לעשות את המאהל מחאה שלנו, זה בקיסריה. צריך להוריד את הקיסר הזה. אייל, אני אגיד לך משהו לגבי... היא מקום יותר בטוח מבחינת טילים מאשר תל אביב. אייל, תראה, אתה אומר משהו פה, וגם ענת דיברה על זה שגנץ הוא איזשהו פרוקסי של האמריקאים, אני נוטה לקבל. אבל כשאתה מדבר על אי אמון באמצעות 4 חברי כנסת של הליכוד, אז גנץ הוא גורם מפריע לזה. כי אף חבר כנסת מהליכוד, אם יש לו רצון לעזוב, הוא לא יעזוב במצב הנוכחי שגנץ תומך בו. זאת אומרת, יש פה מלכוד, אנחנו נמצאים בעניין הזה במלכוד. גנץ, בכניסה שלו לממשלה, בהחלט מפריע לאותם עריקים שאנחנו רוצים לגייס. כי הם לא יצטרפו, הם לא יבואו למהלך כזה, כל עוד גנץ הוא חלק מהממשלה. וזה המלכוד. הם חושבים על עתידם.
בוא ניתן גם לענת וגם לאייל, אייל תתייחס ואז ענת, בבקשה. מה שרציתי להגיד זה שיש בליכוד אנשים שבכל זאת חושבים על עתידם, והפוליטיקה היא לפעמים יותר פשוטה ממה שאתה חושב. אם אתה באמת תמצא את הארבעה, אולי השמונה, זה לא רק בליכוד, אני אומר שוב, זה בכל הקואליציה, שיהיו מוכנים ללכת למהלך כזה, ואני לא יודע מי יהיה המועמד המוסכם, אולי המעמד המוסכם יהיה לפיד, אולי גנץ, אולי שר, אני באמת לא אוהב להתעסק בפוליטיקה. אבל צריך למצוא את המועמד הזה, צריך למצוא את האנשים האלה, וצריך לעשות את השינוי הזה, ודרך אגב, אני אומר את זה כבר, אני לא יודע, שבועיים וחצי, הקרקעית, אנחנו עוד לא ניצחנו בקרקעית, אנחנו עוד יכול להיות שכל מה שקרה עד עכשיו, שההסתבכות היותר גדולה היא נמצאת לפנינו ולא מאחורינו. בדיוק. ענת, את רצית להתייחס לזה ואז נעשה סבב לפי הסדר. אני חושבת שאפשר, שזה מעשי, או לפחות יש לזה התכנות מעשית לגייס 5 ח"כים, מכיוון שהם פוחדים שכל המחדל הזה ייפול על הגב שלהם. ולכן, כדי שזה לא ייפול על הגב שלהם, אז אפשר להציע להם איזשהו מצנח מילוט של כבוד. וגם כל השיבושים האלה שעושים להם, אני חושבת שזה כן, חלק מהם, אולי זה ייגע בהם. אני לא יודעת, אני רואה את מיקי זוהר מסתובב באולפנים ואומר, כן, אני לוקח אחריות, אני לא בטוחה עד כמה הוא יהיה מוכן עד הסוף להשתתף על הגדר, כדי שנתניהו יעבור על הגב שלו יחד עם בני ביתו, והוא יישאר שם מאחור לשאת בכל המחדל הזה. זה אפשר, אני חושבת שאפשר לעשות את זה, זה בר ביצוע, ואני מסכימה עם אייל. כן, אורלי, את הראשונה לפי הסדר שראיתי. וואו, היי כולם. כיף לשמוע את הקולות ולא רק לקרוא כל הזמן. טוב, אני אשאר מאוד תמציתית, כי מאוד מאוחר. אני מקשיבה on ו-off לספייס מההתחלה, כל העמדות פה הן מוכרות. הדבר שאני מרגישה שהוא הכרחי זה אומנם כן פוקוס, וכולנו אמרנו פוקוס, ובעצם הגרעין הקשה של המאבק גם מדבר על זה מההתחלה, שהפוקוס צריך להיות נתניהו, זה חייב להיות הוא, לא יעזור שום דבר, והוא הפקק הזה שאנחנו צריכים להוציא משם, ויש כמה דרכים לתקוף את זה שלדעתי אפשר לעשות אותם במקביל, כי אנחנו גוף ענק של אנשים והמון אנשים עם מגוון מאוד מאוד רחב של יכולות. יש לנו גוף ענק של אנשים שכן מסוגל לבוא ולעשות את המצור, את המסה של האנשים שאנחנו צריכים. אבל יש לנו אנשים שלא מסוגלים או פיזית או בגלל נסיבות או בגלל עניינים להגיע למקומות האלה, ואז כן יש את הפעילויות על הח"כים שאנחנו חושבים שאנחנו יכולים להפיל אותם על ידי לחץ, על ידי ביוש, על ידי הצגה של עתיד אלטרנטיבי שבו הם יכולים להיות מושיים. זה דברים שלמשל נדב דפני עובד עליהם גם בבינה מחאתית וגם במחדל 23. יש לו רעיון מבריק של אי אמון קונסטרוקטיבי, אבל שיוציא את הפוליטיקה מהעניין, איך שהמטרה הוא הקמה של ממשלה מקצועית. כלומר, רק אחד, ממשלה מקצועית. ואז הח"כים חוזרים לעבודה פרלמנטרית, ובעבודה פרלמנטרית יש לנו שם כמה תותחים בצד שלנו, והצד שלהם לא יודע מה הוא עושה. חוץ מגפני שיודע לעכב, יש שם כמה תותחים, אבל תחשבו על החברי כנסת של יש עתיד, על החברי כנסת של העבודה שהם פרלמנטרים פר אקסלנס, ומה שהם יכולים לעשות בשנה זה אי אפשר לתאר. ואם מעמידים את זה כדבר של ממשלה מקצועית שמוציאה אותנו מהבוץ, עוד שנה יש בחירות, עד אז יש זמן, מחנה גדול, שלם, לבנות חזון,
וזה מאפשר לכל אחד מאיתנו במחאה, כל אחד מאיתנו שחולם להיות, אני חולמת להיות על המצור, על נתניהו ברמות, אבל אני לא יכולה. יש לי ילדה קטנה, אני לא יכולה להגיע לשם ולעשות את זה. זה קשוח, אבל אני ברשת, אני בבינה מחאתית, יש לי רעיונות, ואז כל אחד מאיתנו באמת יכול לתרום כל אחד במוקד שלו, וזה יכול להיות מהמם אם אנחנו בוחרים את המוקדים הנכונים ואת הנקודות החשובות של הלחץ, ולהפעיל המון פסיכולוגיה. הם מפעילים עלינו הנדסת תודעה כבר שנים, ואם אנחנו לא נדע להתמודד בכלים של פסיכולוגיה ולעשות את זה בחוכמה, ואם ניתן להם לשלוט בנרטיב. כן, וכן, אני מסכימה עם ענת כרגיל, שיש לנו פה הזדמנות באמת לנקודת מזרח תיכון חדש בעזרת קואליציה, אבל לא עם קואליציה בינלאומית ענקית, אבל לא עם האנשים שיש לנו שם היום. אז אני אגיד, לפני שאני נותן לנמרוד, שזה נכון שאנחנו מדברים על איך עושים את זה פרקטית ומה העיתוי, אבל גם צריך לדבר על המחויבות. המחויבות של כל מי שיכול וכל מי שחושב שהוא חייב ללכת, המחויבות למאבק. וצריכה להיות פה מחויבות בתקופה הקרובה למאבק בו ולהחלפת נתניהו. זה צריך להיות מחויבות, אנשים צריכים להאמין שזה אפשרי, אנשים צריכים לתרום את חלקם, כל אחד לפי יכולתו וכישוריו, אבל אני באמת חושב שאנחנו חייבים, קצת בשונה מהמחאה שהייתה פה בהפיכה המשטרית, להיות מחויבים, כי אנחנו צריכים להבין שזה עניין שכמו שנאמר פה, חיים ומוות. זה לא שינוי במערכת המשפט, זה לא רק עניין כלכלי, זה חיים ומוות. נמרוד, בבקשה. אם אפשר לפני נמרוד, רק מילה. אורלי, ציינת שאת מבינה מחאתית, אני חייב להודות, זאת אחת היוזמות המהממות של המחאה, מיצרני התוכן האיכותי ביותר שראינו בזמן האחרון על גבי הרשתות. אני חושב אחרי נדב הוא גם הקים את מחדל 23, שזה ארגון מהמם. תודה, ואם אנחנו כבר עוברים לנמרוד, אז אני מקדים שתי מילים, ותסלח לי נמרוד שאני ככה מדבר בפניך ולא עליך מאחורי הגב. נמרוד איתנו כל הדרך, מתחילת המחאה, גם בהיבט של הבינה המלאכותית והיצרנות של התוכן, ועד אתמול ממש כשהלכנו לעמוד בכנסת ולקרוא להם לזכור את השבועה שלהם, נמרוד איתנו מחלוצינו, ואין לי מילים להגיד עד כמה המרץ שלך והנכונות שלך, רוח הקרב, פשוט מעודדות אותי. אני שמח לשמוע אותך ולראות אותך איתנו פה בספייס. המיקרופון אליך. תודה רבה, וואו, טוב, איך מסמיקים בספייס? אז קודם כל, ספרו לנאווה וזיו בכלל על הספייס הזה. אני חושב שבאמת ישראל במצב חירום, ושפו ענק לכל האורחים שהיו פה וכל הדוברים שדיברו כולם. ובהחלט יש לנו הרבה מאוד עבודה בצד של המחאה לעשות. נאמרו פה כל כך הרבה דברים, וואו, אני רציתי רק להתייחס לשני דברים. אחד, גנץ, אנחנו יודעים שהוא מפריע לנו, הוא עושה בעיות, ולכן אני מאוד חושש להתקדם איתו באיזשהו מהלך של בוא תבנה משהו ותצביע בסוף לאי אמון, ובסוף הוא יגנץ את זה וישים לנו גול עצמי. אז עליו דווקא לא הייתי בונה, זו דעתי. כמובן אם אתם חושבים אחרת, אני דווקא חושב, למרות שכולם יודעים מה אני חושב עליו, דווקא כן לגייס בצד הזה את לפיד, פלוס עוד חברי כנסת, ולמצוא את אלה שבאמת נשאר להם איזה אחוז נשמה איפשהו בפנים בחזה, ולעשות את המהלך הזה. לגבי האיפה, אני כמישהו שהוא גם בשטח, אני לא יודע אם זה נכון כרגע לעשות את זה בקריה. זה נראה לי כמסר מחאתי
לנתניהו תתפטר, חטופים זה המסר היותר חזק שם. אני אומר את דעתי שוב, אני חושב שמה שאיתן הרים את זה כרעיון, והלכנו גם לראות את זה בשטח, אנחנו כעם, כריבון, לעמוד מול הכנסת בהמונים ולסגור את המדינה בעוד מוקדים, זה דבר הכרחי, ואני חושב שהקריאה צריכה לתת בעיתוי הקרוב ביותר שניתן לעשות את זה. שוב, כמובן, ידוע כל מגבלות פיקוד העורף וכו', אבל זה חייב להתבצע, כי העם זוהם. יש קריאות מטורפות מחוץ לכותלי הטוויטר ווואטסאפ וכו'. אני פוגש את זה ברחוב, שאנשים עוד שנייה רוצים להגיע לשם עם קלשונים. באמת, הזעם הוא אדיר. וגם עוד נקודה אחרונה, זה גם לגבי המסר. זאת אומרת, המסר צריך להיות אחיד. לא משנה אם אתה לובש חולצות כאלה או חולצות כאלה או חולצות כאלה, ודווקא שם החולצות זה כן המסר ברזולוציות החשובות. הקריאה צריכה להיות אחידה. זאת אומרת, כל הדבר הזה, כל הקונספט הזה של הבניין האטום הזה, שעובד כמו ביטוח לאומי בפקידים אפורים ואמור לעבוד בשטח כמו שנאמר, כמו שמתנדבים, כמו שיש את האקספו, וממש לא שם. כל הדבר הזה צריך להבין שעד כאן, עד פה, עד הביטחון שלנו, עד הכלכלה שלנו, עד החיים שלנו, עד הילדים שלנו, עד כאן. אתם צריכים לעצור, ועכשיו. זהו, תודה. כן, דון, בבקשה. אני אנסה להיות קצר. טוב, אני מאוד מתחבר למה שענת אמרה. אמריקאים לא סומכים על נתניהו, ואם שואלים אותי, זה לא רק אמריקאים, זה אף אחד לא סומך על נתניהו. אני חושב שהאירוע פה שאנחנו נמצאים בו, זה כבר לא חמאס מול ישראל, זה כבר לא נתניהו, כן ביבי, לא ביבי. אנחנו יושבים פה על הקצה של השפיץ, של הקצה של מלחמת העולם השלישית. לכל העולם נמאס, פשוט נמאס הסכסוך הפלסטיני, וזה גם כולל מדינות ערב, רובם המתון. ואנחנו יושבים פה בצומת היסטורית, וגם ביידן אמר את זה, גם הקטרים אומרים את זה, גם הסעודים אומרים את זה, גם המצרים אומרים את זה. אנחנו, מבחינת העולם, אם מסתכלים החוצה, שוב, ויוצאים מפינת הפוליטיקה של הג'וקים שלנו, הישראלית, ומסתכלים החוצה, ומה העולם אומר, אנחנו הולכים לשם. נרצה או לא, אף אחד לא שואל אותנו, אף אחד לא שואל את נתניהו, אף אחד לא שואל את סמוטריץ', לשם אנחנו הולכים. ובגלל זה אני גם אומר, אנחנו צריכים לדבר גם על היום של אחרי. בסדר, נתניהו ייפול, ואם הוא לא ייפול בטוב, הוא ייפול ברע. הזעם ברחוב הוא עצום. אין פה שאלה בכלל. אבל אנחנו גם צריכים להתחיל לדבר על היום שאחרי. מי אנחנו כן רוצים שיוביל, ואיך אנחנו רוצים שישראל חדשה, ישראל הבאה, תיראה. זה הכל. תראה, דון, אני אגיד לך שני דברים. דבר אחד, זה ששמענו פה ניתוחים של אנשים שהם מהפרספקטיבה הביטחונית, ודווקא כולם דיברו על מאבק הרבה יותר מצומצם מהתפיסה שאנחנו באירוע אזורי או בינלאומי. לא שמענו את זה היום לפחות. אבל גם אם אני נניח, כי יש את הדעות שהן תומכות במה שאתה אומר ומה שאתה מסביר, וגם אם אנחנו הולכים למקום כזה של אירוע אזורי או בינלאומי, אני חושב שנתניהו האדם הכי לא מתאים להוביל לשם מהסיבה הפשוטה, שכל המדיניות שלו, לפחות המוצהרת, מה שהוא שידר לבייס שלו, קרסה לחלוטין. כל האסטרטגיה שלו היא קרסה. לכן אני לא רואה מצב שבו אדם שכל תפיסת עולמו קרסה, הוא יהיה זה שיוביל את ישראל למהלך שהוא יותר ממה שקורה כרגע. דבר שני, אני שומע מ-2018 אנשים שכאשר מדברים איתם על הצורך
האקוטי, הדחוף, להחליף את נתניהו, מעלים את השאלה מי יחליף את נתניהו. זה בא מתוך איזו תפיסה שאנחנו בילד אין איתו, אין מה לעשות, הוא ראש הממשלה, ואין לו שום תחליף. אז אני רוצה להגיד לך כזה דבר, אני חושב שבמצב הנוכחי, בעיקר אחרי מה שקרה באותה שבת השחורה, רשימת יכולים להחליף אותו ואנחנו נהיה בשיפור, כמו בכלכלה, יש שיפור פרטו. אנחנו כל כך נמוכים שקצת לעלות הרבה מאוד אנשים בזירה הפוליטית כרגע, בטח בזירות היותר רחבות של אנשי ביטחון, יש לו תחליפים ותחליפים הרבה יותר טובים שיכולים לשפר את מצבנו. ולכן זאת לא צריכה להיות השאלה. השאלה צריכה להתמקד בצורך האקוטי להחליף אותו. מי יחליף אותו? מי יעשה את זה? דיברו על יולי אדלשטיין, שמעתי את השם הזה נזרק אתמול, יולי אדלשטיין. אני לא חסיד שלו, הוא אגב הפר פסיקה של בג"ץ, הכל טוב ויפה. אבל כשלב ראשון להזיז את נתניהו, זה משפר את מצבנו. זה מזיז את ישראל למקום יותר טוב, מאשר שההגה כרגע של המכונית שכולנו יושבים בה, מוחזק על ידי אדם שהוא לא כשיר. הוא לא כשיר, אנחנו חוזרים ואומרים לא כשיר. מנטלית, משפטית, פוליטית, נפשית, בריאותית, פשוט לא כשיר. ירון, ימיו ספורים, נקודה. ימיו ספורים, מכל הבחינות. אבל מה שאני אומר, אנחנו הולכים פה לאירוע חד פעמי, הזדמנות אחרונה בהיסטוריה, ובשביל שהדבר הזה יקרה, נתניהו בצורה זו או אחרת, לצערנו הרב, יצטרך להיות חלק ממנה, בכדי לחתום על לא משנה מה שיהיה פה, איזושהי השקשוקה של ההסכמים שלא משנה שמתכננים לנו פה, נצטרך הסכמה לאומית רחבה. ונתניהו לצערנו הרב, אני לא בטוח שנתניהו, יהיה חלק מזה, יהיה צריך... אני לא בטוח שנתניהו שהוציא ציוץ... לצערנו. אז אני אגיד לך, אני לא בטוח שנתניהו שהוציא אתמול ציוץ וקיבל 200 עוקבים אמיתיים, פרופילים אמיתיים, וכל השאר זה היה בוטים הודים, מייצג איזשהו חלק מההסכמה שלנו. אנחנו לא ניפול לזה שמכונת הרעל המשומנת והמתוקצבת בתקציבים משקפת את מה שקורה בעם. זה חלק קטן, הם מאוד צעקניים, אני לא יודע עד כמה היום יש תומכי נתניהו שמוכנים להמשיך את המצב הבלתי נסבל הזה, שהאינטרס הלאומי, האינטרס האישי שלו עולה על האינטרס הלאומי שלנו, מוכנים להמשיך עם זה. אני לא יודע, ולכן הוא לא חלק משום הסכמה לאומית. גם אני שומע את האמירה הזאת שקריאה להחליף אותו פוגעת באחדות, לא שותף לזה, לא שותף. אני לא בטוח שחיילים שאולי חלקם הצביעו לו בעבר, וחלקים שהתנגדו לו, שהם יושבים כרגע בשטחי הכינוס, מעניין אותם שהוא ילך ואת ההגה יאחוז אדם שכולנו מאמינים בו, איזה דמות סמכותית ביטחונית, דמות מנהיגותית. אני לא חושב שיש מישהו שיכול להסתכל למסיבות העיתונאים על ההצהרות האלה שלו, האינפנטיליות האלה, שהוא מנסה להלך בין לא לוקח אחריות, אני אענה על שאלות, אני אבדוק, אני אנחה. אם יש מישהו שם בשטחי הכינוס שמסתכל על זה ואומר, זה המנהיג שצריך להכניס אותנו עכשיו לתוך עזה, להתמודד עם האתגרים שצפויים לנו. לא בטוח את זה, אין סקר בעניין הזה, וכן, זיו, בבקשה. כן, אני מבקש, תודה אירון, אני מבקש להתפרץ בשלב הזה, ולבקש מהמאזין ינאל ג'בארין שנמצא איתנו כאן, סגן עורך דמוקרטי, אם תוכל לעלות, אם אתה לא עסוק מדי, ונשמח לשמוע מפיך איזושהי סקירה קצרה על הלכי הרוח ברחוב הערבי-ישראלי, שלכל הדעות, מכל קצות המערכת הביטחונית, מתנהגים כמופת אזרחי מדהים, ואני אשמח לשמוע קצת אם אתה שומע קולות ברחוב הערבי, אם
תוכל לעלות ולזכור לנו קצת מה קורה, מה הולך, מה מרגישים שם. אז רק עד שהוא יעלה, זיו, בוא ניתן לשרית אם יש לה משהו קצר. בוודאי, כמובן. רק רציתי להזמין אותו. כמובן שגם את ישי הדס, אם אתה רוצה, יש לך כאן במה. אנחנו בהחלט נשמח אם הדס יענה, ישי יתייחס לשאלת העיתוי, מתי אנחנו צריכים לצאת. שרית, בבקשה. ערב טוב, לילה טוב. מה שרציתי להגיד, כמה דברים. דבר ראשון, אחד הדברים הראשונים שנתניהו עשה בשבת השחורה, זה לדאוג שכולם יגידו, עכשיו לא בודקים, אחרי המלחמה. אוקיי? הוא דאג להפיץ את זה כמו שהוא הפיץ שמאלנים בוגדים, הוא טוב בזה, אוקיי? אז לדעתי כרגע, בשלב הזה, מעבר לזה שגם חלק גדול מהמחאה עסוקים בהתנדבויות, וזה גם לא זמן כרגע. עכשיו, זה שאמרו שהמלחמה תימשך חודשים ושנים, יכול להיות, אבל זה לא תהיה מלחמה באותה עוצמה, לא יחזיקו את כל המילואימניקים שנים, אוקיי? אז יהיה איזשהו שלב שבו ישחררו חלק גדול, וישאירו כוח קטן להפצצות, לחדירות, אני לא יודעת מה, אולי אז יהיה. אבל מה שצריך לעשות, כי שום הפגנה, בן אדם סוציומט, לא מזיז לו כלום ושום דבר. לא מזיז לו שהמצביעים שלו באופקים ובסדרות נרצחו, הוא אפילו לא הראה את האף שלו שם. לא מעניין אותו. אז מה שכן צריך לעשות, זה לפעול, אני לא יודעת אם אפשר משפטית, אבל הדרך הכי טובה זה באמת לשכנע ברגע שהדברים קצת ירגעו, עכשיו פשוט למשוך את הלשון, אני מתה שהוא ילך, אבל אני לא רואה את זה קורה, הבן אדם דבוק לכיסא, אין לו מצפון, אין לו, לא אכפת לו מאף אחד. למה את לא רואה את זה עכשיו? כי אני חייב לציין שבסקרים שאני עורך בקרב החברים, לא מעניין אותו סקרים. לא, הסקרים שאני עורך, יש 98-96%, אני מדבר על אנשים מהמחנה שמתנגד לו, נקרא לו במרכאות מחנה רק לא ביבי, שאומרים הוא צריך ללכת עכשיו. אני גם חושבת ללכת עכשיו. כן, רק שנייה שרית, אני אגיד לך, אני אתן לך את הנתון, אבל כשאני שואל את השאלה האם צריך עכשיו לצאת להפגנות, אני מקבל 50 שתומכים בזה שתהיה יציאה עכשיו, מול 50 שמתנגדים. ואני שואל את עצמי איך יכול להבין שאנחנו בצורך דחוף להחליף אותו, ומצד שני להגיד זה לא הזמן לצאת להפגנות. אוקיי, אז אני הסברתי, יש פה שני עניינים. עניין אחד שחלק גדול מהמחאה הם או במילואים או בהתנדבויות, אוקיי? וכרגע בשלב הזה, בוא נניח שאין הגבלות של פיקוד העורף, זה לא יתקבל טוב מבחינת הנראות. מעבר לזה שהבן אדם שזה צריך להשפיע עליו, זה לא משפיע עליו. אז זה מיותר. אז מה שכן צריך לעשות זה בדרך פוליטית, לוביסטית, ללכת פוליטיקאים, לדבר, לשכנע. קודם כל את אדון גנץ שיהיה בהיקון, אם מהלך כזה יוצא שהוא לא ישים לנו רגל, או יש כמה אנשים הגיוניים בליכוד, אם לא, אפילו ש"ס, יש שם אנשים הגיוניים. יש שם אנשים הגיוניים. אז אני רוצה להצטרף רונית, את רוצה להתייחס? כן. להתייחס למה ששרית אמרה, גם בליכוד וגם בש"ס לא יאמן, יש אנשים הגיוניים, וחשוב לי להגיד את זה גם בהקשר של אורלי מור, היא דיברה על ממשלה מקצועית, ממשלת מומחים, זה נושא שעלה ואנחנו חושבים עליו בהקשר של אי-אמון קונסטרוקטיבי, שכנראה עדיף שיהיו לפחות 11 ח"כים לצידנו, לא רק 5, וזה אפשרי, זה דורש עבודה ופילוח וכזה להבין פרופילים של המועמדים, זה דורש המון עבודה אבל זה אפשרי.
לגבי אם צריך 11 ח"כים או 5 ח"כים, זאת גם שאלה של הסברה, האם אנחנו יכולים לחיות עם מפלגות ערביות. מבחינתי אישית ברור, השאלה עצמה פסולה ולא ראויה, אבל אני חושבת שפה צריך גם לעשות עבודת הסברה, והדבר השלישי שצריך לעבוד עליו, הראשון זה ממשלת מומחים, אי אמון קונסטרוקטיבי, הדבר השני זה הסברה בעוד כמה רמות, גם הסברה בינלאומית, והדבר השלישי תוכנית שיקום. אגב, סידס הזכירה את העבודה בכנסת עם נעמה לזימי, במקביל לעבודה בכנסת צריך להכין תוכנית שיקום כלכלית, Green New Deal, ממשלת צללים, ניירות עבודה של קהלת, לא משנה איך נפרמט את זה, אבל כן לחשוב קדימה על איך עובדים מעבר לתרומות והצלות אד הוק. ואלה 3 צירים שאנחנו עובדים עליהם. אנחנו זה בגדול קבוצת חברים שהכירו במחאה לאורך כל החודשים האלה, וזה מוביל אותי לנקודה האחרונה שרציתי להגיד, שנורא חשוב שיש ריבוי קולות וביזור והרבה צמיחה של יוזמות מלמטה למעלה, ונורא חשוב שהביזוריות הזאת תישאר, שיש שיתוף וריכוז מאמץ, כמו שגם ערן עציון דיבר על לרכז את המאמץ. את זה לצערי הרב אני לא ראיתי קורה מספיק בין גופי המחאה לבין הפעילי מחאה, במיוחד בחודשים האחרונים, ועל זה אנחנו לגמרי צריכים לעבוד, על מבנה הרבה יותר פתוח ומבוזר. הייתי רוצה לשאול אותך, שאת אומרת קבוצת חברים, ואת מדברת על עבודה מול חברי כנסת, יש איזו אוריינטציה, איזושהי מומחיות, סתם התארגנות ממש ברמת החברים שמתארגנים ופועלים. זה ברמת כמה שיותר בשיתוף פעולה ובריבוי קולות. אנחנו מזמינים לזומים שלנו אנשים מכמה שיותר גופים, הייטק ועוד גופי מחאה ומומחים לעניין, ובאמת פתוחים לשיתוף, אחים לנשק, כל מיני גופים. אנחנו כאילו בקשר עם כולם, זה לא חברים בסלון. וההבנה הזאת ששרי דיברה על נראות, אם אנחנו נלך עכשיו, ושמענו את זה בעוד הקשרים, זאת אומרת שמול משפחות החטופים, איך ייראה כרגע מאבק שהוא קורא להחלפת ראש הממשלה, הנימוקים האלה, איך הם מצטיירים אצלכם? כן אנשים מוכנים לצאת? אז זהו, אז ביום ראשון קבענו לעשות פגישה עם כמה שיותר פעילי שטח, כולל ישי הדס שאני מקווה שהוא עוד נמצא כאן, נדב דפני, יש הרבה אנשים שמרכזים שיכולים לרכז יותר פעילות שטח. באופן אישי אני חושבת לאנשים קצת לא הפגענו המון וזה לא כל כך עזר. אני חושבת שגם לאורך החודשים המדהימים של ההפגנות אנשים פעילים רצו מאוד להחריף צעדים, להחריף את המחאה, לא להסתפק רק בהפגנות וחסימות, ויכול להיות שזאת אחת הסיבות שיש פחות רצון בהפגנות לפי הנתונים שהצגת מקודם. נאוה או זיו רוצים להתייחס לעניין הנראות, אם אנחנו עכשיו לצד המאבקים של נגיד משפחות החטופים ומאבקים בטח כלכליים שיהיו, נצא במאבק שהוא ממוקד בהחלפת נתניהו. מה אתם חושבים בהיבט של הנראות? דרך אגב, רק לפני שאני יורדת, בעניין הזה של הפעילות בשטח, אנחנו מאוד רוצים, הייתה לנו שיחה על זה עם אסתי סגל, שגם אותה ראיתי מקודם פה בספייס, מאוד רוצים לרכז כמה שיותר מידע על מפגשים, הפגנות, מוקדי פעילות, אז אם יש באתר של בריסטארט או כל דרך, צריך לעזור עם זה. אני חושב שאסתי סגל ירדה, אני לא רואה אותה, אבל מקווה שהמסר יגיע.
נאוה, את רצית להגיד משהו לדעתי. אני רציתי להגיד שזה לא רק הנראות, זה גם היעילות של ההפגנות. הדרך שאני חושבת שהיא נכונה, מה שאמרתי, היא יותר איטית אולי, אני לא יודעת אם היא יותר איטית, היא יותר יעילה בעיניי. ההפגנות, אפשר לעשות אותן בפרסום קבוצות, בזה אין טעם להוציא אנשים לרחובות, כי זה לא מזיז לבן אדם, פשוט לא מזיז לו. צריך לגשת לחברי כנסת ספציפיים ולהתחיל לדבר איתם. זה מה שצריך לעשות. אז איך את רוצה להפגין כוח ולהעיף אותו רק? בוא ניתן עיניו הדרור ואז אתה תתייחס, בסדר? אני לא חושבת שצריך להפגין כוח. אני חושבת שצריך לעשות עבודה מבפנים ולשכנע חברי כנסת. אני לא יודעת אם צריך 5 או 11 כמו שנאמר, אבל זאת הדרך. וזה לא יכול להיות כרגע, זה חייב להיות ברגע שהרחובות נרגעים קצת. אז למה גנץ ולפיד לא עשו את זה עד עכשיו? כי הם אידיוטים. אז את רוצה לסמוך על האידיוטים האלה? להמשיך לסמוך עליהם? גנץ ולפיד זה לא אותו דבר. גנץ, הוא רואה אלונקה, לא משנה מה יש שם, הוא נכנס מתחת. אני רוצה שנייה להתייחס להיבט של המחאה. אני לא חושבת שיש איזושהי סתירה או שהנראות לא טובה, שהמאבק, וזה לא המאבק קודם שם, זה מאבק חדש לגמרי, הכל השתנה, זה כבר לא אותו קהל, זה המאבק של כל ישראל, כולם נפגעים מזה. אני לא חושבת שיש סתירה או בעיה בנראות. רק אורלי, את יכולה לסגור בבקשה את המיקרופון שלך? כשאנשים נלחמים כדי למנוע מהממשלה לפגוע באינטרסים הביטחוניים שלנו, לפגוע בשיפור הכלכלי, לפגוע בשיפור העוטף, זה לא משהו שהוא חלילה לא מכבד את משפחות החטופים או לא מכבד את המתים, להפך. זה כדי שלא יהיו עוד מתים, זה כדי שלא יהיו עוד מחדלים, כדי שלא יהיו עוד אסונות, שהנזק הכלכלי לא ילך ויעמיק. עכשיו, כמובן שאם יש משפחות, נגיד ספציפית בקפלן, שלא רוצות שיפגינו לידם, אז כמובן שצריך לכבד את הבקשה הזאת, אבל האם באופן כללי לא לקיים עכשיו מאבק בממשלה שהיא מחבלת במדינה בהמון אספקטים, זה לא שצריך לחכות עם זה, להפך, זה הזמן כדי שלא יהיו נפגעים נוספים. ואני רוצה להוסיף ולומר שהרבה מהמשפחות שממש איבדו את יקיריהן, איבדו ממש אפילו כמה קרובים מדרגה ראשונה, מקרים באמת טרגיים, אמרו אין לנו כוחות עכשיו להילחם, אנחנו לא יכולים לחשוב עכשיו על כלום, אבל תודה שאתם שם בשבילנו, תודה ותמשיכו. לא רק אור ירוק, אנחנו מבקשים מכם עכשיו לעצור את הממשלה שממש מחבלת בביטחון ישראל. ממשלה ששולחת חיילים לקרב בלי אסטרטגיה, בלי דדליין, בלי לחשוב האם זה נכון למדינה ביטחונית, אלא זה פשוט נכון מול הבית שלהם, זה חוסר אחריות משווה, זאת סכנה ממש לחיי אדם נוספים. בכלל השאלה של נראות מול משפחות החטופים, אני לא חושבת שהיא שאלה, למעט הסוגיה המאוד ספציפית האם להיות בקפלן או לא. זה כמובן שאם יש משפחות שעומדות ומבקשות לא, אז כמובן שלא. אבל האם המאבק עכשיו הוא מתאים וראוי? בטח שעכשיו, היום, אתמול. אני אשמח גם להתייחס. כן. אז אוקיי, בהקשר של ההפגנות אנחנו... חשוב אולי באמת לשים לב לטרמינולוגיה שנאוה השתמשה בה. היא לא משתמשת במילה הפגנות, היא משתמשת במילה מאבק, וזה חשוב שאנחנו נבין למה זה מאבק. כי יש כאן מלחמה אמיתית. זו מלחמה על הבית, נתן. אתה נעלמת לנו, אתם שומעים אותו? שזה רק אני? לא שומעים. לא שומעים. מי מותר תוכלי להודיע לו ש... אז רגע, אז בזמן שזיו חוזר אני רק רוצה להוסיף עוד דבר אחד. אני חושבת שהפגנות המוניות בקפלן, הן באמת
היה להם תפקיד חשוב, אבל זה לא מספיק מזיז לחברי הממשלה. אני חושבת שאנחנו צריכים לשאוף לאי אמון קונסטרוקטיבי, והדרך להגיע לשם זה לחץ על חברי הקואליציה. וזה אומר שהציבור בהמוניו, מכל קצוות החברה, מכל הקשת הפוליטית, שכואב להם, ששבורים ומפוחדים מהמצב הביטחוני, מהמשך המשבר הכלכלי, מהמשך המשבר החברתי, כולנו נפגעים מהממשלה הזאת, וכולנו צריכים להמשיך וללחוץ על חברי הקואליציה. אז אני לא יודעת אם הפגנות המוניות בעצם יובילו אותנו לדבר הזה. אני חושבת שאנחנו צריכים כולנו מכל הקשת ללחוץ על חברי הקואליציה בכל דרך, בין אם זה הביושים שקורים באופן ספונטני, שפשוט מגרשים אותם בכעס ובזעם מכל מקום, לא נותנים להם להתקרב, לא נותנים להם לדבר, כמעט פיזית מוציאים אותם משם, כי אנשים לא יכולים לראות אותם בשעתם הקשה, את האנשים שהובילו למשבר שאנחנו נמצאים בו. וזה לא לתת להם להתראיין, ולא לתת, פשוט לגרש אותם עד שהם יבינו שהם לא רצויים בשום מקום, ואין להם לא רק עתיד פוליטי, אין להם הווה פוליטי. ובסופו של דבר זה יוביל להתפרקות הממשלה, ואם זה גם אומר לעשות מצור על הכנסת ומרי אזרחי לא אלים, כמו שיהיה כולם הזכיר, גם לזה יש מקום. אבל המאבק הזה שינה את פניו. מחאות בקפלן, אולי זה עוד יחזור כי זה איזשהו מקום סמלי, אבל זה יהיה לזה עוד רובד וזה יסלים. אני רק רוצה להגיד שלגבי חברי הכנסת, כי הם עולים פה בהקשרים רבים, חברי כנסת מהליכוד, מהספסלים האחוריים, אולי ממפלגה אחרת שמרכיבה את הקואליציה הנוכחית, אני מצטער, אני לא ראיתי את זה. זאת אומרת, אני לא רואה מישהו שהתייצב מול המצלמות ואמר, אני מבקש סליחה על מה שקרה, אני מבין את האסון, ואנחנו פנימה בליכוד צריכים לעשות חושבים. אין לזה שום סימן. כן, הזכירו פה את בש"ס זה קורה. הזכירו פה את מיקי זוהר, התחושה שלי הייתה שאלה דברים שנאמרים מהשפה אל החוץ, אבל באמת זה בעיניי מאוד, הייתי אומר, מדהים, שאין כל אחד בתוך הקואליציה הזאת שקם ומתייצב מול ההתחמקות הזאת, הילדותית, האינפנטילית, של העומד בראש, מלקחת אחריות, ולהגיד, תשמע אדוני, זה לא בסדר. עכשיו, אנחנו כן שומעים דיווחים בעילומי שם מכתבים פוליטיים שאומרים שבחדרים סגורים יש חברי ליכוד שהתחילו להעיר על זה, שזה לא מקובל עליהם. וזה בעיניי הרבה יותר חמור. כי מה שהעם צריך עכשיו זה לא מישהו שמדליף לעיתונאי. העם צריך שחבר כנסת אמיץ, או חברי כנסת אמיצים, ייצאו ויגידו את הדברים האלה בפומבי. אנחנו היינו פה ממשלה ב10 החודשים האחרונים, אנחנו מפלגה ירון, התכונה שמאפיינת את חברי הקואליציה ובעיקר חברי הליכוד זה לא אומץ, זה פחד. אבל בגלל הזעם הציבורי האדיר שיפגוש אותם בכל מקום, הם יפחדו לגבי המשך עתידם הפוליטי. הם יפחדו מהזעם הציבורי, וזה מה שיגרום להם בסופו של דבר להתקפל. אז אל תצפה מהם לאומץ, תצפה מהם לפחד, אבל הפחד הזה זה מה שיפיל את הממשלה, כי הם יבינו שהספינה שוקעת ואין להם מה לחפש שם, ואז הם באמת יפתחו פסוק. אני מקווה, אני רק אומר שאני לא רואה לזה כרגע סימנים, למרות שאורלי ונמרוד הצביעו קודם, אוסי היא לא דיברה עדיין, אז בואו נתחיל עם אוסי, בבקשה. אהלן, תודה רבה, אחלה ספייס, באמת, נאווה וזיו. אני רוצה לומר שאתם מצפים מאנשים כמו במפלגה שנקראת מפלגת הליכוד, לבוא ולהגיד טעינו, אנחנו זזים הצידה. אלה אנשים של מה שמעניין אותם זה עצמם, זה כסף, כבוד וכוח, זה לא רק למיקי זוהר, זה מייצג את כל האנשים שם. ואני לא חושבת
אנשים כמוהם יבואו ויגידו, אוקיי, אנחנו עכשיו לוקחים אחריות ואנחנו מתפטרים. הם גם מחכים לראות מה ביבי יעשה, כי אתם יודעים, הם מחכים לסמן הראשון. הם תמיד ראו בו כקוסם שיכול להוציא אותם מכל צרה. תזכרו את הקורונה, נכון שזה אירוע אחר, אני מסכימה, אבל אני לא מצפה מהם לקום וללכת. אז אני חושבת שיאיר גולן ציין את העניין של לעלות לכנסת, וגם איתן לרנר דיבר על זה. אני חושבת שצריך להסתכל על הנקודה הזאת, שזה מה שיכול להזיז את החיילים בשחמט. אני רוצה להגיד בהקשר הזה, כי זה נאמר נדמה לי על ידי בר שמעו באיזה ורסיה אחרת, אבל חלק מהעניין לדעתי שנתניהו לא לוקח אחריות ולא אומר אני אחראי, אני עמדתי בראש המערכת הזאת, היא העובדה שכזה דבר יכול לתמרץ או להוות פתח לחברי כנסת של הליכוד לצאת נגדו. הוא עדיין צריך לשדר להם עסקים כרגיל, אני השורד האולטימטיבי ממשיך באותם טריקים ושטיקים, ותראו חברי הכנסת שכדאי לכם להמשיך להיות לצידי, כי אנחנו גם מהאסון הזה נצליח להיחלץ, כמו אחרי 45 האנשים שהוא הרג על הר מירון, ואסון הכרמל, והבריחה מהאחריות. הוא אומר להם, הוא משדר להם, עולם כמנהגו נוהג, שטיקים וטריקים, גם הפעם נשרוד. כדאי לכם להישאר לצידי. נדמה לי שזה נמרוד היה, או אורלי מי היה קודם, תיקחו את רשות הדיבור. כן, אני רציתי להתייחס כמה דברים. נאמר פה, אולי זה לא הזמן להפגין, ואיך נעשה, ואיך לזה, ומה נעשה, וכל מיני שאלות של איך ומה, ושאלות הלוגיסטיות. כשאני שומע את יוסי שלי אומר את מה שהוא אומר, אין פה בכלל שאלה של מתי לצאת. מתי לצאת זה... עושים, תסגרי את המיקרופון בבקשה, רק... מתי לצאת זה בכלל לא שאלה, זה לא שיח, מבחינתי זה בכלל לא שיח. לצאת זה היה צריך להיות אתמול, שלשום ולפני, ובהפגנות הרבה יותר חמורות ואינטנסיביות, ואולי הם יכולים למנוע את האסון הזה. אבל מפה והלאה אני חושב אם אני חובש רגע את כובע מנהל הפרויקט, ואני אומר, אוקיי, יש לי X משאב כוח אדם, ואני יכול לשים אותו ולמקם אותו בכל מיני מקומות, ולראות עד כמה הוא אפקטיבי ולבחון את השטח, ומשם לעשות איזה למידה וחקר ובדיקה. אז אוקיי, אז בצד של קפלן, יכול להיות שצריך לבוא בלי חולצות מחאה, אבל כגוף מחאה, אבל בלי חולצות מחאה, אולי בשלב הראשון לא חייב להיות עם מגפונים, לא הכל, לשבת עם המשפחות, לחזק אותם, לראות אם חסר להם משהו, להביא להם דברים, אולי חסר להם גם דברים בבית, אולי לתרום להם דברים, אני לא יודע, לשבת, פשוט לדבר איתם, אבל שזה משהו שאחד, נקרא לזה מראשי המחאה, מייצג את זה, אבל לא אם הם רוצים להחזיק איתם שלטים ולבחור, לשחרר את החטופים כמובן, אבל לחזק את המסר שלהם כדי שזה יבוא מהם. לגבי לוקיישנים למקומות אחרים, אם יש לי לצורך העניין 100 אנשים, אז אני עושים 20 בקפלן, ולצורך העניין 60 בכנסת, ועוד 20 הייתי שם בערוצי התקשורת. חייב להיות, אני כל הזמן קורא את זה, זה הנשק של נתניהו וזה גם הנשק שיפיל אותו. חייבים לגרום לתקשורת להפסיק את הנרמול הזה של נתניהו. זה לא יכול להיות שהוא ינהל שיחה עם המנכ"ל בלילה, ובבוקר כל החיילים מתיישרים. הדבר הזה חייב להיגמר, כי אחרת אנחנו נקבל עוד ערוץ 14. זה מתחיל בקטן וזה יהיה עוד ועוד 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 ועוד. זה חמור בעיניי. חמור בעיניי גם חלק מהאנשים כל השופרות שנמצאים שם, אבל זה בכלל סרט לכיוון אחר. ובמקום להתעסק במתי נכנסים לעזה, באיזה דרך נכנסים לעזה, באיזה טנקים כן ייכנסו, באיזה טנקים, כאילו כמעט ולא מדברים על החטופים. צריך להיות פה 24/7 ערוץ שמשדר רק את החטופים. על מה הם מדברים בכלל? 200 חטופים, 40 תינוקות וילדים נמצאים בעזה, ומתעסקים לי באיזה ג'יפי כזה. כבר 3 שבועות נמצאים שם.
בתנאים, אני לא רוצה לדמיין אפילו. אני אמרתי, אני אבא ל4 ילדים, אם אחד הילדים שלי היה שם, אני לא הייתי מחכה שהתקשורת תדבר, הייתי עומד עכשיו על הגדר וצועק לחמאס שיעשו החלפות, קחו אותי, תשחררו את הילד. על מה אתם מדברים בכלל? ילד של מישהו נמצא בעזה, באיזה מרתפים, בקילומטרים מתחת לאדמה, הם מתעסקים בשטויות. ואני חייב להגיד, כמישהו שהלך למחות, אני כל הזמן קראתי לזה, ואני חושב שזה חייב להיות חלק מהשיח של המחאה. חייבים להפסיק את הנרמול הזה. אני חושב שזה בהחלט, אם אתה מדבר על התקשורת, ואני חייב להגיד את זה לפני שאני מעביר את רשות הדיבור, שמדובר בלקיחת ילדים לשבי, קשישים, נשים, זה כישלון, לא כישלון, זה מגה של הכישלון. והעובדה שבמקום להתעסק בכישלון, במגה כישלון הזה, ובעובדה שמישהו הוביל אותנו אליו ביודעין, בידיעה מלאה שהוא מוליך לשם, ואז להתעסק בתקשורת בשאלות האלה, האם הוא התנצל אתמול או לא התנצל, או לקח אחריות או לא לקח אחריות, ומה הפרשנות של הדברים שהוא אמר, וירון אברהם אומר משהו אחד באולפן, ואז חוזר הביתה ומצייץ אחרת, היא בושה גדולה לתקשורת הישראלית. פשוט בושה לעיתונאים שהם נכנסים לתוך השיח הזה, במקום להצביע כל הזמן באורות בוהקים, ולפמפם את זה לציבור. יש פה מגה של הכישלון, ויש לו אחראי. רוצה לקחת את האחריות, לא רוצה לקחת את האחריות, זה כבר לא השאלה. האחריות היא עליו, על זה שתינוקות ישראלים יהודים נמצאים כרגע בעזה. אורלי, בבקשה. היית בעירון. אוקיי, מה שאני רציתי להגיד זה כמה דברים. אחד זה על נראות. כמה אנחנו יכולים לדבר על נראות? אנחנו 10 חודשים מתעסקנו עם נראות. איך זה נראה, לא עכשיו. והנה אנחנו כאן. אז די עם הנראות. ברור שאנחנו לא פוגעים בשום משפחה שיש לה שבוי או חטוף, ולהפך. אנחנו צריכים להעלות את המודעות הזה בכל מקום. בניו יורק ובלונדון יש מסעיות שמסתובבות עם התמונות שלהם. למה זה לא פה? למה לא מסקרים את זה? אני הפסקתי לראות את המהדורות חדשות מזמן, אז כאילו אין לי בכלל מושג מה קורה שם. אני רואה קליפים שאנשים מעבירים בוואטסאפ ובטוויטר. לדעתי, רק מתוך ראייה רחבה, ונגיד שבאגף הביטחוני מלחמתי ארצות הברית מנהלת את הזירה, אז אני פחות בהיסטריה. הדבר שהכי חשוב זה להוציא את הפקק, זה נתניהו. הדרך שבה הח"כים, נגיד שיש להם את הרגישות שהם יכולים אולי לקלוט לאיפה הרוח חושבת, מיקי זוהר הוא אחד מהם, כבר ראיתי את זה 4 ימים אחרי האסון. יש שם עוד כמה, ולאו דווקא אלה שאנחנו חושבים עליהם, אוטומטית דיכטר אבוד, תותרו עליו. אני חייב להגיד לך לגבי מיקי זוהר, שאני... הוא אופו. לא רק זאת, תראי, המכונה פועלת באופן מתוחכם. ויופי, ויש חוקר, כמו שאנחנו מכירים את זה בהקשרים אחרים, יש את החוקר הטוב ויש את החוקר הרע, ומזה מפיקים כל מיני דברים. וגם פה, הוא כנראה קיבל ממכונת הרעל את התפקיד של כן להראות קצת לקיחת אחריות, ולבוא לאולפנים ולהגיד כל מיני דברים, כאשר האחרים לא אומרים אותם. אני לא כל כך מאמין לכנות של החרטה שלו, כי הוא לא יוצא נגד נתניהו באופן מפורש, ואומר את המתבקש מאליו לדעתי, שהבן אדם הזה צריך לקחת אחריות, הוא עמד בראש המערכת, הוא הוביל מדיניות מסוימת, יש ציטוטים שלו אומר צריך לחזק את החמאס, וצריך שיהיה חזק עוצמתי כדי למנוע מדינה פלסטינית. אבל אף אחד מהאיגוד לא יבוא
אז בגלל זה אני לא מתרשם, בגלל שזה לא קורה, אני לא מתרשם. אני לא מתרשמת משום דבר, אין לי פה שום התרשמות, אני יודעת בדיוק מי הבן אדם, אבל זה גם ילד בן אדם עם ילד שרוצה להיות כוכב פופ, והוא לא רוצה שיזרקו עליו עגבניות שאר חייו. הוא אופורטוניסט סטייק, וצריך לנצל את זה. אני לא מצפה מאף אחד מהם לאיזושהי יושרה. אני כן מצפה מהם לאינטרסנטיות. עכשיו, העתיד הפוליטי שלהם גמור, אבל בשביל שיהיה להם עתיד חברתי במדינה, כדאי להם להיות אחד מאלה שעושים את הג'סטה, שיחשבו עליהם כאלה שהתעוררו, שיוכלו לסיים את החיים הפוליטיים שלהם עם כבוד ובלי קלון, ואפילו אולי בלי כלא. עכשיו, בשביל שהם יבינו את זה, הם צריכים לראות את הזעם שמופנה לקיסר. והזעם הזה צריך להיות מאוד מוחשי, וזה אומר הרבה מאוד אנשים. הם יבינו את זה רק כשהם יראו שהעם הסתובב. ולכן אני אומרת שזה לא עניין של הפגנות, זה לא לחזור לקפלן, אבל חייבים לעמוד שם. הלוואי, הייתי רוצה להיות הראשונה ברחוב עזה על הבריקדות. מצד שני אני גם רציתי להיות בשייח' ג'ראח. אז בוא ניתן גם לזיו שירד וחזר. זיו בשתי נקודות, אחד זה הנראות מול המשפחות של החטופים, ויש פה, אני ככה מזהה עמדות לגבי מחאה המונית, סטייל קפלן, מול מחאה ממוקדת בחברי כנסת, שאפשר אולי להעביר אותם צד. זיו, אתה שומע אותי? אוקיי. כן, תודה רבה, תודה ירון. אני התחלתי קודם לדבר על טרמינולוגיה, אני לא בטוח עד איפה שמעתם אותי, אבל מה שנאווה אמרה על כך שאנחנו לא מדברים על הפגנות נטו, אלא על מאבק, זו צריכה להיות הטרמינולוגיה. אנחנו פה במלחמה על הבית, וזה חשוב מאוד שאנחנו נבין שזאת מלחמה, שאנחנו נלחמים. אני לא רוצה להשתמש במילים קשות כמו אויב, אבל יש לנו כאן גוף מאוד מאוד מסודר, ממוכן, והוא מלחמתי. הוא מנהל נגדנו מלחמה, מלחמה תודעתית, מלחמה תקשורתית, וגם מלחמה בפועל. מה שדיברנו עליו קודם, והזכרו אותו פה חלק מהדוברים, על חקיקה שמאפשרת לראות במפגינים. זה משהו שהוא, אני אגיד, ייהרג ובל יעבור, רק בשביל להשתמש במטאפורה, בקלישאה הרווחת. אבל מישהו יכול לשלוח אגב קישור או ציוץ לדבר הזה? סליחה, לא שמעתי. אני אומר, אם מישהו יכול לשלוח, לעלות פה ציוץ או קישור, לא יודע מה ש... בסדר, בשמחה דור, אנחנו תכף נמצא את זה ונעלה את זה, או שאני אצייץ את זה ועלה את זה תכף, אבל לעניין שתי השאלות שהופנו אליי, אז הראשונה, הנראות מול המשפחות. אז קודם כל, כמובן שאנחנו צריכים להתנהל מאוד ברגישות, מאוד בהקשבה, וככל שניתן בדיאלוג, כשאנחנו באים ואנחנו בעצם מצטרפים אליהם למאבק. כי זה מאבק שמנהלות אותו משפחות, על הילדים שלהם, על היקירים שלהם, וראוי שמי שיוצא למאבק גם יוביל אותו. גם אם הוא לא בהכרח יודע או מנוסה בהובלת מאבקים, כשבתוך זה אני יודע שיש בהם גם ממי שנאבקו לצידנו לאורך כל הזמן הזה ואפילו לפני. אבל להשאיר את הזירה לחלוטין להחלטה של המשפחות. איך? זה דבר שהוא לא נכון, לא לנו כחברה ישראלית, לא לנו כתנועת מחאה ולא למשפחות עצמן, שהן לא מנהלות את המאבק הזה באופן שבאמת מזיז. אז אורלי קודם אמרה, אני חושב שזאת את אורלי, שזה לא מזיז להם. זה לא מדויק שזה לא מזיז ההפגנות הללו. ההפגנות הללו מסוכרות. לא, אני לא. אז אני מתנצל, אני לא זוכר בדיוק מי אמרה, אבל הדבר הזה מסוכר. אמנם מסוכר יותר בתקשורת הבינלאומית,
ואנחנו באמת נמצאים שם מדי יום, ואנחנו רואים את הערוצים הטורקיים, הגרמנים, בכלל מכל העולם, נמצאים שם גופי שידור ותקשורת מכל העולם, גם מהעולם הערבי. מה שאנחנו רואים הכי פחות זה את המשדרות הישראליות. ואיך מביאים את המשדרות הישראליות, זה אומנם קצת המקצוע שלנו, אני אומר במרכאות מקצוע, כי אין באמת מקצוע כזה מפגין. אני אישית לא קיבלתי שקל בחיים שלי על הפעילות הציבורית שלי. אני גם לא ארצה לקבל, אבל אני כן יכול להגיד לכם, שכשאתה בא ומפגין, אם אתה מפגין בשקט, ואם אתה מפגין בלי להפריע, אין שינוי. בלא הפרעה אין שינוי. על מנת לייצר את השינוי, אתה צריך להפריע. אז אני לא תמיד בעד לחסום את איילון, או להפריע לעיר ספציפית הליברלית שמקבלת ומאפשרת אותך. אני כן חושב שהדברים שהועלו פה על ידי חלק מהדוברים, כולל פעילויות שאני לוקח בהם חלק בהובלה שלהם. לדוגמה, ההגעה של כמויות אדירות של מפגינים לכנסת, תהיה לה השפעה. הן תקשורתית, היות ובכל מקרה אנחנו פועלים במרחב התקשורתי. בכל מאבק ציבורי, הפעילות היא במרחב התקשורתי. אנחנו מנסים להביא למודעות הציבור ולהשפעה על סדרי יום. ולכן, ככל שההפגנה תהיה יותר מפריעה לסדר היום, או הפרעה לסדר הציבורי, שוב, הפרעה לסדר הציבורי במסגרת החוק. אנחנו לא נרצה להפריע לכוחות הביטחון, ששומרים עלינו ומאפשרים את החיים התקינים שלנו כאן גם בשעת המלחמה. אנחנו כן נרצה לייצר איזושהי הפרעה, כך שהדברים שאנחנו מביאים לציבור יישמעו. אז גם מול המשפחות יש להגביר את הטון, וגם אם זה אומר להפגין 100 מטר מהם ולא על הראש שלהם, זה עדיין להפגין מול הקריה. בל נשכח שבתשעת החודשים האחרונים הפגנו מול קריה ריקה במוצאי שבת כשאין שם שום דבר. והנה עכשיו כשהקריה גועשת ועמוסה בפמליות ראש ממשלה ובצמרת המערכת הביטחונית, זה כן המקום להשמיע בו את הכל. בסופו של דבר הם יוצאים דרך השער הזה, הם רואים את ההפגנות הללו, הם יודעים בדיוק מי האנשים שעומדים שם ומפגינים, וכשהמשפחות עומדות שם ומי שנמצא שם וראה, חבר'ה, אתה מגיע למאהל הזה, יש שם תמונות על גבי מקרן של החטופים, עם מוזיקה של יום הזיכרון, הדלקת נרות זיכרון, כאילו אנחנו לא מדברים על חטופים אלא על הרוגים, כאילו זה מאהל אבל. זה לא, זהו מאהל מחאה, ומחאה צריכה להיות רועשת, והנראות שלה צריכה להיות נראות של מאבק, זוהי מלחמה. אז להקשר הזה, בהחלט כן, להעלות את הטונים, להרים את האמצעים לאמצעים קצת יותר ניכרים ורועשים, אבל גם כן לקחת את זה למקומות שהם משפיעים יותר, כמו לדוגמה, להביא את המחאה הזאת בהמוניה אל הכנסת, לצאת שוב כתנועת מחאה רחבה באלפי, בעשרות אלפי ואפילו במאות אלפי אנשים, וגם למקומות אחרים, גם למעונו של ראש הממשלה. צריך גם לשם להביא, למעונותיו של ראש הממשלה, וגם למעונותיו הזמניים, וגם למעונותיו הניתנים. של המיליארדר עם מקלט האטומי. בהחלט, חד משמעית, להביא את המחאה גם לשם. וגם לגופים משדרים כמו ערוץ 14, מותר להפגין מולם. הם מפיצים תרעלה, הם מפיצים פייק ניוז, הם מפמפמים מסרים מחרידים, אני לא יודע אם אתם שמים לב, אבל ערוץ 14 אשכרה מפמפם מסרים נגד הצבא בזמן המלחמה. יש שם דברים שהם לא פחות מפעולה נגד המדינה בזמן שהמדינה במלחמה. והדברים האלה יוצאים לא משום מקום אחר, אלא מהגורם המדיני הבכיר שלנו. אבל זיו זה לא רק מכונת הרעל, זה גם יוסי שלי, שהוא מנכ"ל משרד ראש הממשלה בעצמו אמר את זה, בעצמו היום. נכון, אנחנו גם דנו בזה כאן, ובאמת צריך לבוא ולשים לב. זה מביא אותי לדילמה, אני רוצה להציג אותה, ואולי אחר כך זיו, אם תרצה, אז תוכל להגיד. אם אתה רוצה להשלים משהו. רציתי לענות על שאלתך השנייה לגבי ההפגנות מולך, והתשובה שלי היא פשוטה. חבר'ה, תשאלו את נאווה מה עושים. זה מאוד פשוט. איפה שהם לא נמצאים, להגיע אליהם,
לבייש אותם, אבל לא בלצעוק להם בושה בושה ורק לסלק אותם, אלא לתת להם תוכן ברור, להסביר להם בדיוק למה הם בושה. מה הם עושים בזמן שאנחנו נאבקים וקוברים את מתינו ונאבקים על חטופינו. הם הולכים ומנהלים פוליטיקה קטנה וזולה כדי להציל את נתניהו. ממש להסביר להם בדיוק מה אנחנו רואים שהם עושים, והם לא מצליחים להתחבא מאחורי המערכת תעמולה שהם יצרו, או שנתניהו יצר עבורם, או שמערכתו של נתניהו יצרה עבורם. אבל חד משמעית, אתם רוצים לדעת מה לעשות מול ח"כים? שימו לב לפעילות של נאוה בחצי השנה, 9 חודשים האחרונים, איך בדיוק מביאים את הח"כים למצב שבכל מקום שבו הם מעזים להראות את פניהם, אנחנו שם, להגיד להם, חבר'ה, אתם צריכים להתבייש, תמרחו את עצמכם בזפת ונוצות, במקום להישאר בבית המחוקקים שלנו ובממשלה שלנו, תסתלקו, תתפטרו, תלכו הביתה כמה שיותר מהר, תפילו את הממשלה הזאת, כדי שאולי ההיסטוריה תסלח לכם. ולהגיד להם את הדברים האלה נכוחה בפרצוף איפה שהם לא נמצאים. אז תודה רבה על ההזדמנות להגיד את זה, אני מקווה שדייקתי, נאוה, את מוזמנת לתקן אותי אם טעיתי במשהו.